טוב, אז אמרנו כמה דגשים. אמרנו שקודם כל העמידה עצמה צריכה להיות יציבה. אני צריך להיות זקוף, לתת כאילו פוסטר זקוף ולא כפוף, לא עם הכתפיים קדימה. היא צריכה לתת לי קונטרה חזקה, כן? וזה צריך לעבוד לנאופיהו גם אם אני לא מחזיק אותה. 1, 2, 3, 5, 6, 7. אם היא לא תיתן לי קונטרה, זה לא כל כך ילד. 1, 2, 3, 5, 6, 7. יש לתת קונטרה גם בסיבוב. ומכאן, פשוט עכשיו, תראו אותי לכאן. זאת אותה יציבה. עכשיו, עוד לא דיבר על הסיבוב בראש בכלל, כן? אבל רק על הפיהו. Thank you.